הגמרא במסכת ברכות אומרת שהחכמים היו נמצאים בחתונה, היו נמצאים בחתונה ורוקדים ושמחים. לקח, כמדומני זה היה רב נחמן או רב ששת, לקח קסה דזוגיתא חיוורתא דשביה ארבעה מהזוזה, לקח כוס מזכוכית לבנה, קריסטל, ששווה 400 זוז ושבר אותה על הרצפה. כל החכמים ראו, התעצבו, וואו, כוס כזו יקרה, למה עשה כך? למה? אמר שצריך שיהיו האנשים נרתעים. למה? כי ברגע שיש שמחה יותר מדי גדולה, אז האדם יכול לבוא לידי עוללות ולידי עבירה. ואז היה רוויה שר, אותו חכם, שר שיר. היה שר בתוך החתונה איזה שיר, תראו מה הוא מצא לעצמו לשיר. ויילן דמתנן, ויילן דמתנן. אוי ואבוי בסוף מתים, אוי ואבוי בסוף מתים. תגיד לי, כבוד הרב, מחילה, אין לך מה לשיר בחתונה? בסוף מתים? זה מתאים לחתונה, זה מתאים לבית אבלים. למה אתה שר כזה שיר כאן, בתוך חתונה, לשיר כזה שיר? מה ההיגיון? מה אתה שר שם? אמר להם, דרך אגב, אתם יודעים, שאדם שמתחתן, עושים לו שבעת ימי משתה, זה כדי להזכיר לו שהולכים לבוא לו שבעת ימי אבל, שהוא הולך יום אחד למות. למה כשאדם מתחתן, שמה הוא מתחתן? הוא מתחתן כדי להביא ילדים, כדי לפנות את מקומו בשבילם. כי דור הולך ודור בא בארץ עולם עמדת. אז ככה הוא עשה, רב ששת שר ויילנד מתנן. אמרו לו התלמידים, מנן מנה עניה בטרח. מה הפזמון, מה צריכים להגיד? אמר להם, היי תורה והי מצוות דמגנו עלן. איפה התורה והמצוות שיגנו עלינו? זאת אומרת רבותיי, שבעולם הבא, אחרי מותו של האדם, שום דבר בעולם לא יוכן להגן עליו. תראה, התורה ומצוות שלו ועשה שקיים ולמד בעולם הזה. התורה מגינה על האדם בעולם הזה ובעולם הבא. התורה מגינה על האדם בעולם הזה ובעולם הבא. איך אומר שמה? בשכבך תשמור עליך, והקיצות הייתי שיחיך. התורה כל הזמן מגינה על האדם, בעולם הזה, בקבר, בעולם הבא, כל הזמן מגינה עליו. התורה זה מערך הגנה שאין לו הפסקה. כשאדם לומד תורה הוא מגן על עצמו ועל כל העולם כולו. אנשים שבאים לשיעור תורה ויושבים ומקשיבים, חברים מקשיבים לקולך השמיעיני, ובפרט כשזה קשה להם, זה הרבה יותר שכר. השבוע הייתה פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, ל"ג בעומר. מה הדבר הגדול שזכה לו רבי שמעון בר יוחאי שלא זכו לו האחרים? צער מערה. שמעון בר יוחאי ישב בתוך מערה במשך שנים, קבור בחייו. אדם קובר את עצמו, חי עד הצוואר בחול, הבשר שלו בלה, הבשר שלו נאכל, הבשר שלו נהיה מלא פיצוצים, מלא חורים. הוא זכה למה שזכה על ידי צער מערה. כי לפום צער האגרה, טוב, פעם אחת בצער, במאה פעמים שלא בצער. הקושי נותן את גודל המעלה. לפום צער האגרה. רבי פנחס בן יאיר, שהיה הוא נכנס לרבי שמעון לבית המרחץ וראה את בשרו שהוא קרוע וחתוך וכולו מלא בקעים, היה בוכה, והדמעות שלו היו נופלות על רבי שמעון, הם הדמעות זה מלוכות. אז היה ככה, אז אמר לו רבי שמעון, אוי לשירתיך בכך, אוי ואבוי, איך הגעתי ליום כזה שאני רואה אותך ככה פצוע. שמעון ברוך הוא מחייך ואומר לו, לא אוי לך, אשריך אשר ראיתני בכך. תדע לך, צריך להתחיל מושה שראית אותי כך. אתה יודע למה? כי אם לא ראיתני בכך, לא מצאת בכך. אם לא היית ראותי כזה, לא היית מוצא בי תורה כזאת. מה שזכיתי לתורה כזו גדולה, של כזה לגלות את הסוד לעולם. אין אדם בעולם, רבותה, שיש לו הילולה גדולה כל כך. אין דבר כזה. אין אדם בעולם שאנשים כל כך שמחים בהילולה שלו. כשנכנס ל"ג בעומר, כולם מרגישים איזו הרגשה כמו חג. אתה שומע אנשים עם חג שמח. מה זה? פטירתו של רבי שמעון. מה אתה שמח?
שמעון ברוך הוא לא הרשה לאף אחד להיות עצוב ביום שלו, כי הוא ביום הזה גילה את סודות התורה, הוא הוציא לעולם דברים שפילה פלאות כמו מעמד הר סיני. על כל זה למה זכה? איך זכה? צער מהרע. הקושי. הקושי הוא זה שבונה את האדם. הקושי הוא זה שנותן לך כוח בשמיים לעמוד מול גזרות קשות. אתה עמדת בקושי, אתה יכול להיות חומת ברזל מול הקושי של העולם. זה כוחו של רבי שמעון בר יוחאי, וזה כוחם של אותם אנשים שרבותיי שקשה להם. השיעור תורה שלו זה תלוי אצלו במסירות נפש. ולאסוף את האישה, וכן נותנת ולא נותנת לו, והוא צריך ויכוחים, והוא צריך פה, ובאים לו אורחים, ויש לו פתאום היום הזה משהו חשוב, והוא לא מוותר. וזה קשה לו. ובכל זאת מגיע. אין לך מושג כמה כוח יש לתורה הזאת מבחינת זכר, וגם מבחינת הגנה. אם בחוקותיי תלכו. השבת הזו אנחנו נקרא פרשת בהר בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. רש"י שואל, מה זה אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו? מה זה בחוקותיי תלכו? אם אמרת מצוותיי תשמרו, אז כתוב מצוות. אז מה זה אם בחוקותיי תלכו? אומר רש"י בשם חז"ל, מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. לא שתלמדו תורה, שתהיו עמלים. אתם יודעים מה זה עמל? לעשות כשקשה. לעשות כשיש כל מיני בלבולים וכל מיני טרדות, לעשות שאתה רוצה לישון שאתה עייף, ללכת לשיעור תורה בשבת זה מסירות נפש. כולם רוצים לישון בשבת ולקייף ולאכול וליהנות ולשתות ולשבת עם הילדים. הלו! אף אחד לא מכלול לעשות את זה. תחלק לך את היום. אבל אין דבר כזה בשבת אתה לא הולך לשיעור. אין דבר כזה בשבת אתה לא יושב לומד. לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל כדי שיעסקו בהם בתורה. זה עיקר המצווה, עיקר המתנה של שבת, שיהיה לך מנוחה ואין לך עבודה ואין כלום, שתוכל לשבת ולעסוק בתורה. והתורה מגינה. מה כתוב פרשת שבוע? מה כתוב שם? אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונדעתי כי שמכם ביתם ועץ השדה תיתן פריו והשיג לכם דיש את בציר ובציר השיג את זרע ואכלתם לחמכם לשובע ושבתם לבטח בארץ אחר. חרב לא תעבור בארצכם. רש"י אומר, מה זה חרב לא תעבור? אפילו חרב של שלום, רק הם עוברים דרככם להילחם מישהו, גם זה לא עובר. התורה מגינה, התורה נותנת לעולם מערך הגנה מופלא. כשהיו הולכים בצבא אצל משה רבנו להילחם, היו אלף למטה, אלף למטה. אלף הולכים למלחמה, לצבא, אלף כנגדם לומדים תורה. על כל אחד יש שומר. אתה מתנלחם, הוא לומד תורה, הוא מציל אותך. ההגנה הגדולה ביותר בעולם זהו לימוד התורה. אנחנו, יש לנו בעיה בראש. אנחנו חושבים שמי שמגן עלינו זה עכשיו פצצות וטילים ו... תדעו לכם רבותיי, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. כן, יש טילים, יש פצצות, צריך לראות, צריך, אבל צריך לדעת שמאחרי הכל, השם איש מלחמה, השם שמו, מלחמות אני עשיתי. לא לסמוך לא על בני אדם ולא על סוג של פצצה כזו ולא סוג של פצצה אחרת. אני שומע אנשים מדברים בשמחה ובאמונה ובגאווה, מה קרה לך? יש לנו מערכת רפאל, רשת פיתוח אמצעי לחימה. חביבי, חבל לך על הזמן. יש לנו היום מערכות הגנה מטורפות, ואיזה מערכות חדשות יוצאות לשטח. אתם יודעים, הגמרא במסכת מגילה שואלת, למה, מה ראתה אסתר להזמין את המן? הרי איך היא עשתה את כל הבלגן? היא אמרה למלך, מחר יבוא המלך והמן אל המשתה אשר יעשה להם. יבוא המלך והמן היום. אחרי זה יבוא המלך והמלך והמן אל המשתה אשר יעשה להם מחר, ומחר יעשה כדבר המלך. מה את רוצה? מה יש לך מהמן? רוצה לדבר עם המלך, דברי איתו, מה יש לך מהמן? למה היא זמינה את המן? שאלה קשה מאוד. מה, את אוהבת את המן? רוצה לתת לו לשתות יין? תני לו רע על עכברים, תני לו עם מה חייס מו. צריך לתת לו לשתות יין, להביא אותו למשתה, לרומם את רוחו. יש כמה הסברים בגמרא, אבל אחד ההסברים, רבותיי, הנפלאים שהגמרא אומרת, אסתר ראתה שעם ישראל סומכים עליה. מה? הם לא מתפללים. אומרים, מה? מי יגע בנו? אסתר המלכה יהודיה. המלך הזיז לגעת ביהודים, אחות לנו בבית המלך. מה הבעיה? אנחנו מסודרים. לא התפללו, לא נרתעו, לא חזרו בתשובה, לא הזדעזעו. סמכו על זה.
אתם יודעים מה עשתה אסתר? אמרה, אני אזמין את המן, ואז נראה מה אנשים יגידו. איך שאנשים ראו שאסתר מזמינה את המן, כל הרחוב מתחיל לדבר. ראיתם את הבוגדת הזאת? גם היא עם המן. אללה זאת, איזה בושה, איך היא לא מתביישת. תראה מה זה. קרתה ברית עם הרשע הזה. קרתה ברית עם הצורר, עם ראש הנחש הזה. איך היא מתנהגת? תתבייש לה. באותו רגע הם הסירו את העיניים שלהם מאסתר, לא האמינו בה, והתחילו להתפלל ולחזור בתשובה. זאת אומרת, אסתר מבינה שכאשר יהודי סומך על עם ישראל חוץ מהבורא, אנחנו בבעיה. בעיה. בעיה רצינית מאוד. למה אומר בספר חובות הלבבות רבנו בחיי, אם אדם סומך על מישהו אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מסיר את השגחתו מעליו. מה, אתה יכול להסתדר לבד? להתראות, אני הלכתי. ואתם מתארים לעצמכם חלילה מה קורה לאדם שהשם עוזב אותו. אף אחד לא רוצה לחשוב איך זה יהיה נראה. אף אחד לא יכול להצליח בלי הצלחה שהשם יתברך ייתן לו. אם אין לך סייעתא דשמיא, שום דבר לא יכול להיות. אחות לנו בבית המלך. רבותיי, אם אנחנו חלילה נסמוך על טיל כזה או טיל אחר, ונשכח להתפלל, ונשכח שאנחנו צריכים להיות בוטחים רק באחד, חס ושלום, זה בשבילנו תהיה בעיה רצינית מאוד. כל אחד צריך לדעת שהעבודה שלנו, רבותיי, זה להאמין רק באחד. פתח באחד ואל תפחד. לדעת שצריכים תפילות, לדעת שצריכים לימוד תורה וצריכים זכויות, וצריכים להתאמץ בכל כוח, בכל כוח, לזכות עוד יהודי ועוד יהודי, וכל אחד שאתה מביא, תדע לך, זה מערך ההגנה הולך וגדל. הגמרא אי אפשר להבין מה זה כוח של לימוד תורה. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, על הפסוק, חובל עול מפני שמן. מה זה? מה זה המילים האלה? חובל עול מפני שמן. אומרת הגמרא, חובל עולו של סנחריב, סנחריב הגיע עם 185,000 ראשי גייסות, מפני שמנו של חזקיה המלך, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי משות בלילה ויושבים לומדים תורה. מה ניצח את סנחריב? לא טילים, לא טיל מונחה, לא טיל כזה ולא טיל אחר, לא פצצה כזו ולא אחרת, לא בחיל ולא בכוח, כי מרוכי אמר השם, מפני שמן, היה דולק שמן, ואנשים ישבו ולמדו תורה, וזה הגן על כל המערך. ומה? בלי טילים, רבותיי, בלי כלום. בבוקר כולם בגרים מתים, מיליונים כמו חול על האדמה, כולם מתים. מי הרג אותם? מלאך השם. תראו מה שזה, רבותיי, בלי מלחמות, בלי כלום, ישנו על מיטתם, קמו בבוקר, כולם מתים. בלי להתאמץ, בלי להזיע, בלי להצטער, בלי לפחד, כלום, לכו אתם לישון. אני אקח אותם. אומר לכם הקדוש ברוך הוא, חברים שלי, בנים שלי, עם ישראל יקראו רעים של הקדוש ברוך הוא, למען אחי ורעי. אחים שלי, חבריי ורעי, לכו לישון על מיטתכם. אני אטפל בהם. רבותיי, בבוקר כולם בגרים מתים. כל זה בזכות מה? לא בזכות דבר כזה, ולא נשק כזה, ולא נשק אחר. נשק אחד אמיתי, מהו? לימוד התורה. כל יהודי חייב לדעת, אח שלי, התורה מגינה עליך, על אשתך, על בניך, על ילדיך, על הסביבה הקרובה שלך והרחוקה, ואפילו על יהודי בסוף העולם. אתה מגן. התורה מגינה שלא יהיו מחלות, שלא יהיו צרות, שלא יהיו תאונות, שלא יהיו... מה שאתה לא רוצה. אין דבר בעולם, רבותיי, שהתורה לא מגינה בו. ואם אדם היה יודע את הדבר הזה, ודאי שהיה משקיע את חייו בתורה. כל הצרות מתחילות, רבותיי, שאדם חושב שתורה, זה לא נו, שיהיה לי זמן, אני אלמד. שיהיה לי זמן, אני אלמד. נראה אם יצא. נראה אם יצא. אתה צריך להבין, ידידי, זה כמו שחייל יגיד, אני אבוא למלחמה, נראה אם יצא לי, לא יודע, יש לי סידורים, נראה. מה אתה מדבר, בן אדם? יש צו 8, חמודי. קדימה, צא לדרך. אין עכשיו תירוצים ואין... רבותיי, התורה כל הזמן זה צו 8. כל הזמן זה צו 8. כל הזמן צריך ללמוד תורה, שהתורה תגן עלינו, שהתורה תציל אותנו. ולא כאן רק, אלא גם בעולם הבא, וזה עיקר ההצלה שלך. עיקר העיקרים של ההצלה. העולם הזה גם כך ייגמר. אבל לנצח, לנצח, רבותיי, הנצח שלך. כולו יהיה תלוי בתורה שאתה תלמד. כולו יהיה תלוי במה שכמה תורה שאתה תעשה בעולם. אתה תלמד תורה, אתה תלמד אחרים, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. מתקרבים לחג השבועות.
אם לא בריתי יומם ולילה חוקו של מים וארץ רשמתי. מרור עולם חיכה לחג השבועות לראות אם העולם לא יחזור לתוהו ובוהו. כל העולם עומד על התורה. כל העולם כולו, רבותיי, עומד ונשען על התורה. כל המיליארדים שאתם רואים של כסף, של הייטקים, של מייטקים, מה שאתם רוצים, כל הברכה שבעולם זה מהתורה. כל ההגנה שבעולם זה מהתורה. גם על אומות העולם מגינים. הכל מתחיל ונגמר פה. אבל חס ושלום, מה כתוב בהמשך? אם בחוקותיי תמאסו, ואם במשפטיי תגעל נפשכם, שם הבר מינן כתובים כל הכללות, שיפלו על ראש אויבינו וסלוח על בקשי רעתנו. איזה כללות! איזה כללות! תראו, כשיש ברכה, ורדפו מכם חמישה מאה, ומאה מכם רבבה ירדפו. חמש יהודים, רבותיי, יוצאים למלחמה ורודפים אחרי מאה. מה ההיגיון? זה לא היגיון. אין היגיון. זה הקדוש ברוך הוא, והבאתי מורך בלבבם. הם מקבלים פחד, טיפול עליהם ממתה בפחד. פוחדים, רועדים. וחמישה מכם, חמישה מאה, ומאה מכם, רבבה ירדפו. כמה זה רבבה? 10,000. חמש רודפים אחרי מאה, מאה רודפים אחרי 10,000. מה ההיגיון? שואל רשי, וכי כך הוא החשבון? זה לא חשבון. אם חמש רודפים מאה, 10 רודפים 200, נכון? ממילא, אם 5 רודפים 100 ו10 רודפים 200, כמה רודפים 100? 2,000. איך הגעת מ100 לרבבה ל10,000? שואל רשי, זה לא החשבון. אם 5 רודפים 100, אז 100 רודפים 2,000. איך הגעת מ5 100 מהרבבה ירדפו? שמו מה רשי עונה. אומר רשי בשם חז"ל, אינו דומה מועטים העושים את המצוות למרובים העושים את המצוות. רבותיי, זה לא דומה. שיש קצת אנשים עושים מצווה, לומדים תורה, והרבה לומדים תורה, זה עולם אחר לגמרי. זה כבר חשבון אחר, זה כפולות אחרות. כשאנשים באים לשיעור תורה, רבותיי, כל אחד שנמצא, זה מכפיל את השני. זה כפול זה, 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 זה השכר של כל היושבים. למה? כל אחד שמגיע הוא מחזק גם את האחר, ואת האחר, ואת האחר, ואת האחר. כל מי שנמצא פה מקבל כוח לפעם הבאה לבוא בגלל שהוא ראה עוד אנשים. וכך זה בכל מעשה מצווה. ובפרט בלימוד התורה. שאדם מזכה את חברו לבוא ללמוד תורה זה פילי פלאות. אי אפשר להבין מה זה כוח של זיכוי רבים. אי אפשר להבין מה זה כוח של זיכוי רבים. הכוח שלו, רבותיי, זה 500, זה 100 רבבה, זה מיליונים. אחד יש לו כוח שלא יתואר. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. כוח של לימוד תורה של יחיד זה עולם אחר. כוח של לימוד תורה של רבים, מצווה של רבים, וואו, זה בכלל דבר שלא נתפס. שבריא הבן שלי רבי שמואל אמר בלג בעומר דבר יפה. הוא אמר רבי שמעון ברוך הגמרא בשבת למד ג', אמר בלמד ג' עמוד ב', במסכת שבת מביאה על רבי שמעון ברוך הגמרא שהיה במערה וכו'. למה הוא נכנס למערה? למה רדפו אותו? בגלל שהיה שם ויכוח על האומה, על הרומאים, הרשעים האלה שהם הקימו, אז ישבו ודיברו שם, אז אמרו, הרומאים עשו שווקים, עשו גשרים, עשו מרחצאות, אז אמרו, וואו, תראה איזה אומה טובה. קם רבי שמעון בר יוחאי ואמר, רשעים ארורים, עשו גשרים ליטול בהם מכס, עשו שווקים להושיב בהם זונות, עשו... הכל רעל! מה אתם מתלהבים מהם? רבי יהודה בן גרים שם, שהיה שם, הוא דיבר על זה, וזה נשמע למלכות. ואז רדפו את רבי שמעון, ואז הוא היה צריך לברוח. אז הוא ברח עם הבן שלו למערה, וזה מה שהיה הסיפור איתו. אחרי שנים שיצא רבי שמעון ברוך מהמערה, הוא פגש את יהודה בן גרים. והוא הקפיד עליו, אמר, עדיין יש לו לזה בינינו? מה, הוא עדיין פה? נתן בו עיניו ועשה אותו גל של עצמות. שמעון ברוך הוא מסתכל לבן אדם, גל של עצמות. רש"י אומר, מה זה גל של עצמות? כאדם שמת לפני שנים רבות. כל יבש נראה כאילו מת לפני 200 שנה. כולם שואלים, תגיד, מה רבי שמעון ברוך הוא בכלל מקפיד על יהודה בן גרי? על מה? בגלל שהוא סיפר? ובגללו אתה ברחת למערה? הלו, בר יוחאי, מה כתוב שם? במערה צורים שעמדת, שם קנית אותך בעדריך. איפה הוא קנה את הכוח שלו רבי שמעון ברוך הוא? בזכות המערה. בזכות מי הוא נכנס למערה? בזכות יהודה בן גרי. נו, אז מגיע לו ברמי שברך, מגיע לו מתנה.
איזה, אני יודע מה, יביאו לו שי, אשריך, בזכותך, תראה מה נהייתי. על מה רבי שמעון בחיי כועס? אתה נתת לרבי יהודה בן גרים עונש לשקל של עצמות, על מה אתה כועס? בזכותו נכנסת למערה ונהיית רבי שמעון. מי אתה שונה מכולם? אתם יודעים מה, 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 מה התשובה שעונים? אומר רבי שמעון, נכון, זכיתי למה שזכיתי. נהייתי רבי שמעון בר יוחאי, גיליתי סודות התורה, הכל נכון. אבל כשאני הייתי במערה במשך שנה, 13 שנה, כשהייתי שם, אני בגללך לא יכולתי ב-13 שנה אלה לזכות את הרבים. הייתי מוכן לוותר על כל המעלות, ולוותר על כל הגדולה, לוותר על כל ההשגות, ובפרט שאוכל לזכות את הרבים בחוץ. שמעתם? מה זה כוח של זיכוי רבים? מה אתה מרוויח? זה לא אני. בעל החובות הלבבות כותב, שאפילו יהיה אדם צדיק ככל שיהיה, וקדוש ככל שיהיה, מי שמזכה הרבים גודל מעליו כמה וכמה וכמה. למה? לפי שכשהוא, הוא מה שילמד, כמה יכול ללמוד? כמה יכול לעשות מצוות? אבל שמזכה הרבים, כל אחד שלו שחזר בתשובה ממנו, כל השכר שלהם זה אצלו. אז תאר לך כמה הוא מתרבה. אומר, כמה שיהיה צדיק לא יגיע אליו. צריכים להבין רבותיי מה המעלה הזאת. ומזכה רבים, אנשים חושבים צריך להיות הרב זר. אח שלי לא. מזכה רבים זה כל אחד שגרם לי אחד להגיע פעם אחת לשיעור. אתם לא יודעים רבותיי כמה אנשים אני מכיר. כמה? שחבר הביא אותם פעם אחת לשיעור. פעם אחת. הם כבר לא מגיעים. הוא מגיע והיום הוא ירא שמיים ותלמיד חכם וצדיק והבית שלו בית של תורה. זכות ההוא שפעם אחת קרה לו. אתה מבין מה הערך? ורדפו מכם 500 ומאה מכם רבבה ירדופו. הלו אינו דומה מיחיד העושה את המצוות למרובים העושים את המצוות. רבותיי, יש יחיד העושה את המצוות, אבל יש לחיד שגרם למרובים לעשות מצוות. זה כבר משהו אחר לגמרי. זה כבר משהו אחר לגמרי. צריך לדעת, רבותיי, שמעבר למה שאנחנו רואים בגשמי, בגשמיות, יש רוחניות. אתה רואה מטוסים, אתה רואה, הלו, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. אנחנו רואים גשמיות, העיניים שלנו מצומצמות. אילו היינו יכולים לראות באמת, רבותיי, איזה יד, וירא ישראל את היד הגדולה, שעם ישראל היו במצרים, והיו בעלי השגה, יכלו לראות את היד הגדולה. וואו! אתם יודעים איזה ביטחון הם הרגישו? מי זה המצרים? לא נורמלי. עם מה הם מתעסקים בכלל? אם אנחנו היינו, רבותיי, יכולים לראות במו עינינו, במוחשיות, את מה שיש בעלינו את ההגנה, לא הייתה מציאות של פחד. לא הייתה מציאות שמישהו לא רוצה ללמוד תורה, לא רוצה לקיים מצווה, כי הוא מבין מה גודל המצווה, מה זה מצווה שמגינה. היי תורה והי מצווה דמגנו עלן. כל אחד היה מבין, רבותיי, בעיני השכל שלו. אבל אז הייתה מתבטלת הבחירה מאיתנו. אבל כשהוא רוצה שיהיה לנו בחירה. לא. אתה צריך להאמין בזה. גם אם אתה לא רואה. גם אם אתה לא רואה, אתה חי באמונה. לדעת רבותיי מה כוח של מצווה, לדעת מה זה כוח של שמירת שבת, כמה כוח שיהודי רבותיי מתאמץ. אנחנו הדתיים, גדלנו בבית דתי, אז השבת אצלנו זה מובן מאליו, אז אין לי מלחמה. אז השכר שלי לא גדול כמו אחד עכשיו שיש לו מלחמת העולם לשמור שבת. כל פעם שהוא בא לעשן סיגריה והוא בולם את עצמו, זה בשבילו מלחמת עולם. כל סיגריה זה מלחמת עולם. זה הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים ומתפאר באיש הזה. תסתכל מה הוא עושה. תסתכל איזה כוחות הוא נלחם. תראה כמה קשה לו. והוא לא מוותר. עוד שבת ועוד שבת. ופה חברים קוראים לו לבוא ליציאה ולסיבוב בערב בליל שבת. ואני לא בא, אני לא נוסע איתכם. ולמטה חבר'ה וחברות וחברים וידידות וידידים. מה ידידות משכנותיך? ואל תשאל. הוא לא זז. כמו צוק איתן. ויש לו מלחמה פנימית, הוא מת ללכת! אני לא הולך. אתם יודעים כמה האיש הזה גדול אצל הקדוש ברוך הוא? כמה מעלתו גדולה ויקרה? הגמרא אומרת שיש שמחה גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בוכה על רווק הדר בקרח ואינו חוטא. רווק? איפה הוא גר? בקרח, בעיר גדולה. הוא לא חוטא. הוא לא נשוי. אין לו אישה, הוא לא חוטא. על איזה קרח דיברה הגמרא? על הקרח של ימיהם. איך היה נקרא, נראה קרח בזמן הגמרא? אתם יודעים איך היה נראה? איך נשים היו מסתובבות?
לא היית עורר כלום, חוץ מבגדים. עטופות מלמעלה ועד למטה, ואפילו רובם היה להם כיסוי רעלה על הפנים. וזה היה ניסיון גדול לקרח לגור בעיר, כי יש שם נשים. זה לא נשים, זה בדים. איזה נשים אתה רואה? ובכל זאת השם משתבח בו שהוא לא חוצה. פעם לא ראו נשים, ראו רק בדים. היום לא רואים בדים, רואים רק נשים. אתם מבינים את ההבדל? והיום בחור צעיר שמחזיק את עצמו ומסוגל לשמור עיניים, מסוגל הוא ללכת למקומות של אבון ועבירה, שהיום הם ככה, במחי יד, בהישג יד בשנייה. שנייה אחת הוא יכול להיות בפנים. וכל יציאה היא מלחמת עולם. והוא מנצח את היצר הרע שלו. כל בחורה היום בשבילה זה מלחמת עולם לשמור על הצניעות שלה. דרך היא הולכת, ודרך היא מתלבשת, ודרך זאת היא שמה נזם באף, נזם זהב באף חזיר, וזו שמה עגיל, וזו עשתה אבו עגלה, וזו עשתה קרחת, וזו עשתה צלחת, כל אחד משהו אחר, וזאת הסלבשה חצאית בר מנני, וזאת... מילים איזה מלחמה זה בשביל אישה? לאישה רבותי זו מלחמת עולם לשמור על צניעות. אחד הדברים הכי קשים לאישה זה הדבר הזה. ואי בכל זאת רבותיי, הגמרא מספרת על בחורה אחת שהייתה יפהפייה ביותר, והייתה יושבת בביתה ובוכה ואומרת, ריבונו של עולם, עשה שלא ייכשלו בי בני אדם, אני מתחננת אליך. מבינים על איזה אישה מדובר? אשת חיל מי ימצא? פעם שאלו שאלה יפה, אשת חיל מי ימצא? כתוב אשת חיל מי ימצא, קשה למצוא. אבל בהמשך הפסוק, בהמשך הפסוקים של אשת חיל, כתב שלמה המלך, מה אומר? רבות בנות עשו חיל. נו, אז תחליט, מי ימצא או רבות בנות עשו חיל? סמר, לא. כשהן בנות, כולם עושות חיל. לפני בנות זה לא נשואות. אתה תראה מה אני, חבל לך על הזמן, חכה. אבל אחרי שמתחתן אשת חיל, מי ימצא? חכה, תחפש אותה. לא פשוט, מלחמה גדולה. אישה יראת השם היא תתהלל, אם יש לה יראת שמיים, אם יש לה יראת שמיים, אם יש לה דבקות בקדוש ברוך הוא, יש לה רצון, כמו האימהות הקדושות שהיו בכל הדורות, אם זה האימהות הקדושות שלנו, אם זה שרה אמנו, רחל ולאה, אם זה האימהות הקדושות של התנאים והאמוראים, אם זה אמא של רבי שמעון בר יוחאי, הרבנית שרה הגדולה שעמדה והתפללה על הבן הזה. אני סיפרתי להם ביום שלישי שבמדרש מופיע שיוחאי אבא של רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה נשוי לאשתו שרה שנים ולא היה להם ילדים, יותר מ-10 שנים. רצה לגרש אותה, אמר, אני רוצה ילדים. לא, אין לו ילדים. הלך לשדכן, אמר לו, יחד ותראו שאני מגרש אותו, שאני אשא עוד אישה אחרת עליה, תמצא לי אישה. וזה הלך לחפש, היא מאחורי הקלעים שמעה את זה, הייתה יושבת ובוכה כשאולי בבית, בוכה, בוכה, מתחננת לשם, שזה כפגות את הדברי בטן, ממלאה כוסות של דמעות. יום אחד, הלך בעלה יוחאי לישון בלילה. חולם, שהוא עומד באמצע פרדס ענק, ויש בפרדס הזה מלא עצים, יבשים, וכאלה שאינם יבשים, שהם לחים ורעננים עם העצים מעלים ובריאים. הוא היה נשען על אחד העצים היבשים. רואה איזה אחד, איש גבוה גדול עם זקן לבן ארוך, בגדיו לבנים, מחזיק חבית של מים ומשקה את העצים במים. עץ אחד משקה אותו, אתה רואה אותו מתגודל, מתגודל לו עלים ופרחים ויוצאים פירות, והעצים אחרים לא משקה אותה. ככה עובר, הגיע אצל העץ, הוא היה נשען עליו, יוחאי, העץ היבש, הוריד את החבית של המים מידו, הכניס את היד בחיקו, הוציא צלוחית של מים, והשקע את העץ הזה שהוא היה נשען עליו. והתעורר. בא אצל אשתו, סיפר לה את החלום. אמרה לו, לא הבנת את החלום? אמרה לה, לא. אמרה, בואו נלך אצל הרב. אמר לו, זו תשובה יפה, בואי נראה במה הרב אומר. הרב שמע, אמר לו, לא הבנת? אמר לו, לא. אמר לו, העצים שראית זה נשים, אישה היא כמו עץ מביאה פירות, כל העצים שראית יבשים זה נשים עקרות.
מה שראית העץ שאתה נשענת עליו זו אשתך, היא עקרה בטבעה. הוא השקע את כל העצים מהחבית. אבל את אשתך, מצד הדין הוא יכל לשקוט אותה מהחבית, כי היא הייתה עקרה. הוא השקע רק את אלה שלא עקרות. את אשתך הוא השקע מצלוחית של מים. אתה יודע מה זה המים האלה? זה לא מים. זה הדמעות שהיא בכתה לשם. ובשמיים יראו לך שהוא השקע את העץ, ופתאום ראית בחלום שלך שהוא צומח ויוצא לו פירות, השנה הזאת יוולד לך בן שיעיר את כל העולם כולו, ונולד אותה שנה רבי שמעון בר יוחאי. אתם שומעים מה שזה? האימהות הקדושות שלנו, אמו של רש"י הקדוש. רש"י, אתם מסוגלים לתאר לעצמכם, רבותיי, אבא שזוכה לבן כמו רש"י? אתם יודעים מה זה רש"י? רבותיי, רש"י זה כל התורה. רש"י זה כל התורה כולה, רש"י ראשי תיבות רבי שלמה יצחקי, אבל גם ראשי תיבות רבן של ישראל. אם לא היה רש"י, מי היה מצליח להבין את הגמרא? אבל יש גמרות, אתה יושב, אתה מפוצץ את הראש שלך, אתה לא מבין קשר. אתה מסתכל על רש"י, ריבונו של עולם, מי היה מגיע לזה בחלומות בלילה? וואו, איזה יופי! חומש, פילי פלאות. התוספות שהם היו נכדים של רש"י, הם אומרים שרבינו תם. אומר, את הפירוש שרש"י עשה על הגמרא, אני גם יכולתי לעשות. אבל הפירוש שהוא כתב על התורה, אמר זה כולו רוח הקודש. אי אפשר לתאר מזה היה רש"י. רש"י היה יושב ועוסק בתורה. היה מסתיר את עצמו. היה עושה את עצמו כאדם הפשוט שבפשוטים, הבזוי שבבזויים, הולך בבגדים קרועים ובלויים. יום אחד הוא הגיע לבית של עשיר אחד לבקש נדבה, כי הוא היה עני. אז העשיר הזה נתן לו נדבה, ורש"י הלך. אחרי שרש"י הלך מהבית שלו, הוא רואה שנגנב לו הבגד היקר שלו. אמר, מה זה? מי גנב לי את זה? אמרו לו, האחרון שהיה פה זה העני ההוא. מי זה? רש"י. רש"י גנב לו. שם ירחם. אמרתי, תתפסו אותו! הלכו, תפסו אותו, אמרו לו, תגיד, אתה לא מתבייש, עכשיו אתה נראה תחת טובה? אמר לו, מה אתה עושה ממני? אתה גנבת? אני גנבתי? לא יודע כלום, תשלם לי. רש"י הלך, השיג כסף ושילם לו. אתה חושב שזה אני? כך. ויתם נקיים מהשם ומישראל. רש"י יצא מהדלת שלו וכתב לו על הדלת שלו. שלמה, שלמה, כך כתוב, קראו לו שלמה. שלמה, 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 שלמה. זה יוצא מהבית אחרי כמה זמן, הוא רואה שלמה, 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 שלמה. שוואדה שלמה, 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 למה לא מספיק שלמה אחד? אמר מי זה? אמרו לו, כנראה זהו. חפשו אותו, חיפשו אותו, כן, מה אתה רוצה? אמר, תגיד לי, בואי, מה כתבת שם? אמר, בוא, אני נקד לך את זה. הוא נקד לו. שלמה, שלמה, למה? שילמה, שילמה, שלמה, שלמה זה אני, סלמה, סלמה זה בגד, שלמה. למה שילם שלמה בגד שלם? בזמן שלא גנב, זה הבין, זה לא פשוט. החזיר לו את הכסף, ואמר לו, תשמע, מחילה, שלמה שילמה שלמה סלמה שלמה. רש"י היה יושב ועוסק בתורה, פילי פלאות, אי אפשר לתאר, היה לו בית, היה לו בחוץ סוכות גפנים, היה יושב מתחת לסוכות הגפנים ויושב ועוסק בתורה יומם ולילה. אי אפשר לתאר ולשער. הרי אבא שלו, רבי יצחק, הוא היה בן אדם שלא היה לו כסף. ויום אחד הלך על שפת הנהר, והשם זימן לו, מצא מרגלית, יהלום, ששווה מיליונים. אין דברים כאלה. אין כזה גודל לראות. שמע את זה, איזה סוחר יהלומים, שיש לו את האבן הזאת והזאת, וזה בדיוק היה חסר על הכתר של העבודה זרה, אבן כזו. היה הוא מוכן לשלם על זה הון עתק. אבא של רש"י שמע את זה, שהוא רוצה לקנות ממנו את זה, אמר לו, תשמע, אני לא מוכר את זה. נמכור לעבודה זרה? לא, תראה, פה. בקיצור, יום אחד הוא עשה איזה עוונטה, אמר לו, בוא איתי, עלו בספינה, אמר, שם אני כבר אכריח אותו למכור את זה למלך, למכור את זה לקיסר. בדרך, אבא של רש"י קלט, שהוא מתחיל לדבר איתו על זה, שזה אין לו לאן לברוח, אז הוא עמד ככה, אומר, ככה, שם את האבן מעל המים, מחוץ לספינה, זה איי, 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 לא חבל לי, באמת חבל לי להיפטר ממנה, למכור אותה. איי! נפל לי למים. הפיל אותה למים בכוונה, כדי שלא תהיה לעבודה זרה. מסירות נפש, מלא כסף.
והגוי צועק ומורט את ראשו, מה עשית? מה עשית? מה אני אעשה? ואת חושב שאתה יותר עצוב ממני, אני הפתחתי אותה. הוא בוכה וצועק, אבל לך אבן. בשמיים ראו את המעשה של רשי ואמרו, תראה, אדם כזה שהיה מוכן לאבד כל כך הרבה כסף בשביל שלא יהיה חילול השם, צריך להעיר לו את החיים שלו, לא באבן הזאת, אלא באבן טובה שקוראים לה רבי שלמה יצחק, שיאיר את כל עיני העולם בתורה. וזה יצא. שאמא של רשי הייתה בהיריון ברשי. גרו בצרפת, בעיר פורמייזה שבצרפת. אמא שלו הלכה, היה מתחת לגשר. אין מקום לעבור לבן אדם וגם לסוס. עבר פרש, ראה אותה בהיריון, אמר שמו גוי מתועב, אמר רבי שירמוס אותה, לא אכפת לו. היא, מהצער של המהפחד, נדבקה לקיר. מה זה יעזור שדבקי לקיר? הוא עם הסוס, זה הרוחב, הוא עם האחותה. היא הצמידה את עצמה לקיר, נהיה נס, הקיר זז, היא נכנסה בפנים, והפרש עבר. עד היום, רבותיי, בצרפת, יש את המקום הזה, כתוב שם, המקום שעמדה האמא של רשי. רואים את הגשר, רואים את מתחת, ורואים בליטה חור, כתוב שם, המקום שעמדה אמא של רשי. זה לא איזה סיפור, זה קיים היום בפורמייזה, באותו מקום. אי אפשר לתאר בשכל מי זה רשי. רשי, כשנפטר לבית עולמו, יום אחד, הנכד שלו, יושן בבית. רשי מעיר אותו באמצע הלילה, רשי נפטר. הוא יושן. סבא, מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? קום, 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 לך תתול ידיים. מה תול ידיים? תול ידיים. אמרתי לך, תול ידיים, תול ידיים. אני כבר אדבר איתך. נתן ידיים? אמר לו, אני באתי מהעולם העליון. ללמד אותך את שם המפורש. למה? אמר לו, אני אגיד לך. פעם אתה ביקשת ממני ללמד אותך שם המפורש, ולא הסכמתי. למה? כתוב שם המפורש, לא נותנים אותו לכל אדם. לא ידעתי אם אתה קשר שהם סורך את שם המפורש. ועכשיו שהגעתי לשמיים, לא נותנים לי להיכנס לגן עדן. אמרו לי שאני מנעתי ממך דבר הלכה. אמרתי להם, ריבונו של העולם, מה אני אעשה? לא ידעתי אם הוא ראוי. אמרו לו, טוב, עכשיו אתה יודע שהוא ראוי? אמרתי, כן. אז רד עכשיו תלמד אותו. אמרתי, תעשה לי טובה, אני מת לחזור למציב את הדרכי השם, אתה יודע מה אני מפסיד? תן לי ללמד אתכם וללכת. הוא נתן לי ידיים, לימד אותו שם המפורש, ורשי נעלם. שתבינו רבותיי, מה זה אנשים של תואב שאת תאר, שמתעסקים לך פה בשטויות, בעבלים, קשקושים, קונים רולאפסים, אלא יא חביבי, משוגעים, את העולם הזה השתגע, אנשים, אין להם מה לעשות, כל יום ממציאים איזה טרנד חדש, פעם היו רודפים ברחוב אחרי פוקימונים, אחרי זה נהיה רולאפס, מולאפס, ביום אחד אני הייתי בפארק הלאומי, אני סיפרתי לכם, מהילדים, מישהו דחף אותי, כמעט הפיל אותי, מה אתה עושה? זוז! יש פה פוקימון יקר! מה יש פה? הוא על העץ! טק, תפסתי אותו! שם הייתי מפסיד אותו בגללך. אשר לך רפואה שלמה, נשמה, השם יעזור, השם יצילנו. אומר לכם, העולם הזה, מחפשים כל הזמן חידושים, למה מה יש לעשות? אז ממציאים כל מיני שטויות. תורה? מתי לא צריך חידושים. כל יום, והיו הדברים אשר אנחנו צריכים היום, היום, כל יום בעיניך כחדשים. כל פעם שאתה לומד אתה נהנה מחדש. כל פעם שאתה לומד אתה מתחזק מחדש. כל פעם שאתה לומד אתה מוצא טעם בתורה. אתה עוד פעם מתענג, ועוד סברה, ועוד תירוץ, ועוד קושייה. וואי, ועוד יישוב, ועוד דבר הלכה. וואו, חידוש בהלכה. לא, וואי, אפשר לתפוס. אין דברים כאלה בעולם. אין דברים כאלה בעולם, אז תראו את כל האימהות למשך כל הדורות, באיזה מסירות נפש חיו, באיזה מסירות נפש, תחשבו על זה רבותיי אישה, מזמנם זה לא כמו היום, רבותיי היום הכל קל, הכל קל, ללמוד תורה קל, יש לך אינקוויזיציה היום שיתפסו אותך למה למדת תורה למה לנחת התפילין? היום דתים תופסים אותך למה לנחת התפילין, היום זה הפוך. איפה יש דברים כאלה? מישהו מפריח היום להתפלל בבית כנסת? מישהו מפריך היום ללמוד את הבן שלך? מישהו מפריך היום לעשות לבן שלך בר מצווה, ללמוד את התורה, לתת לו לקרוא בתורה, לעלות את התורה? מי מפריע לך? לך תלמד, תעשה. פעם, הכל היה קשה. הכל היה קשה. אישה לטבול פעם, זה כמו היום. מקווה, עם קרמיקה, עם חימום, מים חמים, מים צוננים, מים פושרים. חדר מלתחה עם מראה, עם פנים. תגיד לי, איפה אתה חי? אנשים הלכו לשבורות קרח וטובלות בתוך הקרח,
טובלות בתוך נהר סוהה, נהר שכולו שוצף וקוצף, בסכנות היו טובלות, פחד אימים. מי הייתה שואלת שאלות? בסכנות היו הולכות, בקור, בפח, אין דברים כאלה. היום די עשה טובה שתלך למקווה וגם יש לה קושיות, זה לא נקי, זה לא היגייני. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה הקושי הזה, דווקא אותם דורות שהיה להם קשיים, תראו איזה בנים הוציאו, תראו איזה גדולי עולם יצאו, זה סתם לחינם אתם חושבים? זה עולם אחר לגמרי. כדי ללמוד תורה, ילד קטן בן 13 היה מסרך את רגליו למרחקים עם עגלות וסוסים, לא עם מטוסים, לא עם מכוניות, עגלות וסוסים, דרכים, סכנות הדרכים, שודדים, בר מינן. ילד בן 13 הולך, מגיע לישיבה, אין מה לאכול. אין לא כמו ישיבה כמו היום. ישיבה, יש בניין, יש חדר אוכל. איזה חדר אוכל? אין מה לאכול. אין מה לאכול, נותנים אותם, מחלקים אותם אצל בעלי בתים, כל אחד לוקח בחור ישיבה אצלו בבית לאכול. מה הם מקבל לאכול? נותנים לו מרק? שאתה צריך לקחת עם רדאר בתוך המרק למצוא שם חתכת גזר. עוף בכלל מנדחר שמי, צריך גלי סונר למצוא אותם. איפה? חתכת לחם יבש להתראות, עם זהו יום שלם נשאר, אין לו אחד בוקר, צהריים וערב. פעם ביום אוכלים. הרב שח עליו השלום. אומר שימים שלמים היה בא לו אוכל לפה, ויושב ועוסק בתורה, היה יתום. הרב שח יש לו שיר, הוא כתב אותו. הוא כותב בשיר שלו, בחיים שלי לא ראיתי יום אחד טוב. כל יום היה לו צרות. אומר, אבל אני הייתי בן אדם הכי מאושר על האדמות. אין מאושר יותר ממני. אבל יום אחד טוב לא היה לו. צרות צרורות. אבל היה לו מילוי. הרב שח מעיד, הוא אומר שלא היה לו בגדים. היה לו רק חולצה אחת. מכנס אחד. אז הוא הולך עם זה, זה מתלכלך. אז צריך לחבש את זה. אז הוא היה מחבש את זה, והיה שם על עצמו סמיכת שזה התייבש, ואז היה לובש את הבגד. ויום אחד נהיה לו חור בבגד, מאחורה, בגב. עכשיו נהיה פדיחות ללכת. אז הוא אומר שבתור ילד, הוא הלך ככה, צמוד לקיר, שאף אחד לא יראה מה יש לו בגב. ואז אישה אחת ראתה אותו, והיא לקחה אותו וקנתה לו בגדים. והוא לא שכח לה את החסד הזה כל החיים שלו. הוא אומר שלא היה לו מה לאכול, כי הוא היה ילד קטן והיה כולם אוכלים שעריות. אז הוא אומר שהוא, אחרי שכולם היו הולכים ולא היה מה לאכול, מה הם היו אוכלים הגדולים? היה להם איזה לחם יבש שהיו טובלים אותו בתוך תה. זה האוכל. וזה נקרא וואווה. אומר הרב שח, אני הייתי נשאר, אחרי שהם היו הולכים בשקט, הייתי אוסף את כל הפירורים שהם השאירו, והם השעריות של התה שלהם מוזג לכוס אחת ואוכל, וטובל בשמן רגלו ואוכל. אומר הרב שח, תקשיבו טוב. באותה תקופה שהייתי ילד קטן, בלי בגדים, בלי אוכל, בלי מקום נורמלי לישון, פעם על הרצפה, פעם על הספסל, פעם על הכיסא, אמר, זה היו הימים הכי יפים שהיו בחיים שלי. בחיים שלי לא נהניתי והייתי מאושר כמו אותם ימים. אי אפשר לתפוס את זה בשכל. מי שלא מבין על מה מדובר, לא טעם את זה, לא יכול להבין את זה. הוא רק יכול להסיק מסקנה אחת. בוא נה, כנראה, אני לא יודע מה יש לאנשים האלה. יש להם איזה מערכת מיוחדת בגוף. לא, זה לא מערכת מיוחדת, זה אני, אתה, אנחנו, כולנו. אדם שנדבק בתורה ועמל בתורה, רבותיי, האיש הזה נעשה מישהו אחר. האיש הזה רואה את כל תענוגי העולם הזה כעין ואפס. אור החיים הקדוש כותב ברשה הזאת, בחוקותיי הוא כותב שמה, תדע לך, אילו היו בני האדם מרגישים ותואמים טעמה של תורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. ולא שווה ביניהם אל העולם כסף וזהב בערך מילה אחת שלה. אתם שומעים מה זה? מילה אחת של התורה, אם מלוך את כל העולם כסף וזהב, זה אפילו לא יהיה ניסיון בשבילך. לימוד תורה, זה בעל עמיד הכל. לימוד תורה זה כוח. אדם שעושה מופתים, אנשים מחפשים היום אנשים בעלי מופת. בעל מופת זה מקום ראשון שמצריך בדיקה מי האיש הזה, שהוא לא בא דרך הסתרה אחרה. אם הוא לא יושב והוגה בתורה יומם ולילה, תיזהר מפניו. הוא יעשה מופתים, הוא יגיד לך עתידות, ויגיד לך חדשות וישנות, הוא יגיד לך ורח. אם הוא לא בן אדם שהוא בתורה, בעל שם טוב הקדוש, תמיד שהוא מספרים שמישהו עושה מופתים, הוא הולך לבדוק אותו אם הוא לא מעשית רחה. לא פשוט. גם בגמרה רואים, שגמרה מספרת שראו שמישהו עושה ניסים, אמרו בוא נבדוק אותו. תמיד, זה מקום לבדיקה דווקא, זה בדיוק כפו. כמה צריך לדעת מה זה כוח של תורה? בעל שם טוב הקדוש, הרוחם הקדוש הרי שואל שאלה, הוא אומר,
איך זה יכול להיות שמשה רבנו, כשבא לקרוע את הים, בא לקרוע את הים, כתוב ששר של ים מתווכח איתו. משה רבנו מתווכח עם שר של ים, אומר לו, אני נבראתי לפניך, אני ביום רביעי, אתה ביום שישי, מה פתאום שאני אקרא מפניך? שואל הרוח חיים הקדוש, אני לא מבין, רבי פנחס בן יאיר, שלא היה משה רבנו, הגיע לנהר גיני, נהר ששוצף, והיה הוא, וביחד איתו היה תלמיד שלו, ביחד איתם היה עוד איזה גוי שהתלווה עליהם. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, לנהר גיני, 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 חלוק לי ממך. פתח. אמר לו, למה שאני אפתח לך? אני בטוח עושה שליחותי, ואתה ספק עושה שליחותך. אמר לה, אם לא תפתח, פתח, אני אגזור שלא יעבור בך מים לעולם. נפתח. עבר רבי פנחס בן יאיר. אחר כך, אמר לו, תיפתח עוד פעם, יש פה גם את התלמיד שלי. נפתח גם בשבילו. נסגר. אמר לו, רגע, תיפתח גם לערבי הזה. אמר לו, מה ערבי עכשיו? מה צריך לפתוח לערבי? יישאר שמה. אמר לו, שלא יחילו לשם, שלא יאמרו, כך עושים לבני לוויה, עוברים לבד, נפתח גם בשבילו. שלא לכם, תגיד לי, אני לא מבין. רבי פנחס בן יאיר, שאפילו תלמיד, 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 תלמידו של משה רבנו. הוא פותח את הנהר שלוש פעמים, לא פעם אחת. מה, אז איך אתה פה משביר את זה שמשה רבנו צריך? שבו מה הוא עונה. משה רבנו היה לפני מתן תורה. ולפני מתן תורה מאוד קשה שאדם יכניע את הטבע. אחרי מתן תורה, אתה תלמיד חכם, הטבע כנוע מפני תלמידי חכמים. הם יכולים לקפל את הטבע. אתם שומעים מה שזה? אתה עוסק בתורה, אתה יכול לכפות את הטבע. אתה יכול לשנות את הדברים, לשנות מציאות. אתם יודעים, בשבוע שעבר, מור אבי, השם ישמור אותו, לא הרגיש טוב. היה לו דלקת בעין. בן אדם מבוגר, לקחו אותו לבדיקות, אמרו, תשמע, תחול אותו בית חולים. לקחו אותו לבית חולים. לקחו אותו לבית חולים, תל השומר, בדקו, אמרו, תשמעו, חבר'ה, המצב לא טוב. יש לו בעיות בכלי דם בתוך העין, יש לו בצקת בתוך העין, יש לו גלאוקומה, בר מינן, זה לחצים בעין, זה מסוכן לכל הגוף, זה סכנת נפשות. שם אותו במחלקת גלאוקומה. כל מי שמספרים לו את הסיפור הזה יודע שבר מינן הדבר הזה, זה רק הולך ומחמיר, עד שבן אדם נהיה עיוור, וטיפול קשה מאוד. זה שנים יכול לקחת לבן אדם מתקן עם דבר כזה. יום רביעי שעבר, הייתי עם הבן שלי רבי שמואל, הלכנו לתת שיעור באיזה משרד עורכי דין בחולון, אמרתי לו, עכשיו אנחנו נוסעים לבקר את סבא, בוא ניסע. הגענו לשם באחד ורבע בצהריים, הייתי שם בדיוק 5 דקות. הוא היה ישן, תעורר, ראה אותנו, אמר לי, תברך אותי. ואמרתי כמה פרקי תהילים, בירכתי אותו, והלכתי, עשי לו פידון נפש. למחרת, בא הרופא בודק, אומר, זה לא יכול להיות. זה לא אותה עין. מה זה, החליפו עין? אמר, בחיים לא ראיתי דבר כזה. לך הביתה, אדוני, אין לך כלום. לא בצקת, לא גררת, לא חררת, אין כלום. מה זה? זה כוח של תורה. כשאתה לומד תורה, כשאתה מתפלל, כשאתה זה, יש ניסים ונפלאות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כוח של תורה זה למעלה מן הכל. אדם שעוסק בתורה, הטבע כפוף מפניו. יש סיפורים למחביר עם רבי שמעון בר יוחאי, עם גדולי עולם, עם רבי יעקב אבו חצירה. רבי יעקב אבו חצירה פעם אמר אחד מתלמידים שלו, באמצע הלילה, בוטי זה מרוקו, זה לא כבישים, תעלה, יש בית קפה, יש, אין כלום, יש מדבר. אמר לתלמיד שלו, שמע, אני באמצע לימוד, אני חייב ספר פלוני, אין אותו פה, תלך למקום פלוני, לך תביא לי את הספר. המקום ההוא ללכת, זה ללכת 30-45 דקות ברגל בתוך הג'ונגל. מבעיד, יש שם חיות רעות, זה רב. אמר לו, לא תחף. מה זה פחד? לך. לך. אני אשלח לך שומר, אל תדאג. ביעקב אמר, אשלח שומר. הוא יוצא החוצה רבותה, הוא מתחיל ללכת, הוא הולך בצד שמאל, בצד ימין שלו הולך נחש, 3 מטר. כל הדרך הולך איתו. הוא מגיע לבית, הנחש עוצר מחכה לו בחוץ. הוא לוקח את הספר, הנחש מסתובב, חוזר איתו עד הבית של רבי יעקב בחצירה. שואל אותו רבי יעקב שהוא יגיע. איך היה השומר ששלחתי לך? עבד טוב? צריך לדעת כמה לשלם לו. הוא היה בסדר? הוא היה פעילי פלאות, איזה שומר. מביא לה לרעיון, אי אפשר לתאר רבותיי, אי אפשר לתאר בשכל. מה זה הכוח שלהם? הצדיקים הללו. בזכות מה?
מה, הם ידעו ללחוש נחשים? מה, חס ושלום, אצלנו יש כישופים. יש תגזר עומר ויקום לך. אתה לומד תורה? אתה מקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם? יש לך כוח בפה שלך. יש לך כוח בפה שלך. אתה אדם מורם מעם. אתה אדם גדול. השם חס על כבודך. אוי לא למי שפוגע בתלמידי חכמים. אוי לא לאותו אדם. אוי ואבוי לחייו. אדם שמתעסק איתם. השם ירחם, ישמור ויציל. אין דבר יותר מסוכן מהדבר הזה. שאדם יבוא חס ושלום ויפגע בתלמיד חכם, יבזה אותו, ירחם, השם ישמור ויציל. כל אחד צריך לדעת, בואי נה, זה מלאכי השם. האנשים האלה הם מלאכים, הם לא בני אדם. הם שומרי הסף של המלך. אוי ואבוי למי שיתעסק איתם, שחס ושלום יפגע בהם. אחד דתו לעמית. היה איזה חכם אחד, כמדומני היה בפרס, הוא היה יהודי צדיק, ירא שמיים, תלמיד חכם, מזכה את הרבים. והיה מוכר בחנות שלו, והיה מוכר שם, כל מיני דברים, והיה יושב לומד, באים קונים. היה לו שכן, גוי, ערבי. הוא קלט שהיהודי הזה מוכר, צמוד אליו כבר הרבה זמן, וגם רואה אותו לומד תורה, וזה עצבן אותו. למה היהודי הזה מצליח, למה זה? הביא את הקוראן שלו, והיה קורא אותו בקול חזק מאוד. אבל גם מה, גם היה לו קול עורב, בר מינן, אתה שומע אותו, נהיה לך חריקות במוח. נורא והיום, זעזע. יש אחד קורא, אתה יכול למות. קם מהחנות, ניגש אליי, אמר לו, יא חביבי, בבקשה לך. עשה לי טובה. אני לא מפריח, אתה מפריע לי, תקרא בלחש. עוד פעם מלאך, עוד פעם זה צועק יותר חזק. בוא תגידי, מה יש לך אתה? שנים אנחנו בשקט, באהבה, באהבה, חיים בשלום, למה אתה עושה ככה? אדם התחיל כלל, והתחיל לבזות, והתחיל לצעוק, והתחיל לדבר על תורת ישראל, ועל השם אלוקי ישראל, ועל הרבנים, ועל מי לא. קרא הרב לערבים שהיו בחוץ, אמרו להם, בואו הנה! תדעו לכם שהאיש הזה ביזה את התורה שלנו, הוא ביזה את משה רבנו, הוא ביזה את הבורא יתברך, אני מבטיח לכם, הנה אני שורץ שריטה בקיר. מחר שהשמש תגיע לפה, זה כבר לא יהיה חי. הוא עשה ככה, יאללה! בסדר. למחרת רבותיי, בלילה הלך הביתה כאבי ראש עזים, בלילה בטנו כמעט התפוצצה, בבוקר רבותיי נפל פגר מת. זה לא סיפור אחד ולא שניים. אנשים שהתעסקו עם גדולי תורה, אוי להם ואוי לחייהם. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, מה זה מעלה של לומדי התורה? מה מעלת לימוד התורה? מה מעלת אמירת תהילים? מה מעלת תפילה בציבור? מה מעלה של כל ברכה שאתה מברך? תעריך את עצמך נכון, בן אדם. תעריך את הלימוד תורה שלך. תעריך, אל תזלזל במה שאתה עושה, אל תחשוב שאתה קטן. הדברים הקטנים שנראים לך פה בעולם הזה, אם בחוקותיי תלכו, חוקותיי, אתם יודעים מה זה חוקותיי? חוק וזמן נתן להם שלא ישנו תפקידם, חוקותיי חוק זה מלשון קבע, קביעות לא זז מהמערכת אח שלי, אני בא ללמוד. גם כשקשה לי, גם שלא מסתדר לי, אדוני, זה מה שמחזיק לך את החיים שלך. תדע לך מה שמחזיק לך את כל מה שאתה מצליח, זה לימוד התורה שלך. מה ששומר לך על הילדים ועל האישה ועל החיים ומציל אותך אגון אמגנה זה הלימוד תורה שלך אל תבטר על הבח שלי זה נראה לך חייך אתה אתה נראה לך מישהו יבוא וינסה חס ושלום לצלות אחת דוחה מאה תוכחות ולאבד לך את כל זה שלא תובר לו ולא תשמע עליו אם בחוקותיי תלכו חוק קבוע התהפך העולם אני לא מפסיד שיעור לא ביום חול ולא בשבת התהפך העולם אני לא מפסיד תפילה בציבור אתה יודע מה מעלה של תפילה בציבור? צדיק. מה זה צדיק? צדיק, דלת, יוד, קוף. צדיק, צדיק זה צדיק אמנים. אדם חייב לענות כל יום 90 אמנים. דלת, דלת קדושות. ארבע קדושות ביום. איפה ארבע קדושות? קדושה אחת של יוצר אור. קדושה אחת בחזרת השעץ. קדושה אחת בהובה לציון. קדושה אחת במנחה. דלת קדושות. יוד קדישים. צדיק, דלת, צדיק. 90, 90 אמנים ביום צריך לענות. דלת קדושות, יוד קדישים, עשר קדישים לענות, וקוף מהברכות. זה נקרא בן אדם צדיק. אני שואל אתכם שאלה, מי שמתפלל במניין, יכול להגיע למספר הזה? קדוש, קדושה, איפה יש לו ביחיד? מה יעמוד לי? קדוש, קדוש, מה תעשה? אז מה יש לו? שתיים במקום ארבע, במקרה הטוב.
קדושת יוצר וקדושת בא לציון. הלך. זהו. איפה הקדושות האחרות? אין לו. 90 אמנים. איפה יענה 90 אמנים? אתה לא מצא בחזרת השץ לענות 90 אמנים בתוך בית הכנסת, בזה, איפה יש לך? דלת קדושות, צדיק אמנים, דלת קדושות, יוד קדישים. איפה קדיש ישמע? מהמואזין? איפה תשמע? לא בא לבית כנסת, איפה ישמע? מהברכות? איפה יברך מהברכות? חסר לו. הלו, אל תוותר, בן אדם, תדע לך. אם אתה תשמור על הדברים האלה, תדעו לכם רבותיי, אנשים כולם עכשיו רוצים לחיות, מתחילים להאריך חיים, למה? שמע, נפלתי לי ברחובות, השם ירחם עלינו. הנה בן אדם שילם בחייו. פתאום זה נראה מפחיד, בואי נבית עינינו, אנשים פתאום אין להם אפילו לישון. אין לך את המרחב הביטחון שלך, פתאום בן אדם מרגיש כזה קטן. לא בית, לא המטבח שלו, לא הקרית שלו ולא המזרן שלו. אין לו איפה להיות, מרגיש מסכן פתאום נע ונד. פתאום אתה מרים עיניים למעלה ואתה אומר, אבא, אז אבא שואל אותך, כן, איפה היית בני עד היום? שאל לך טוב, לא הסתכלת עליי. עכשיו אתה נזכר להתעורר. למה אתה לא קורא לי גם כשטוב לך להגיד לי, תודה אבא? איך מודים לשם? בוא ללמוד תורה. הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, שמאור שבא מחזירן למוטב. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, נרי בידך. הנר שלי בידך. ונרך בידי, שמור על נרי ושמור על נרך. נרי בידך זה המצוות והתורה, כי נר המצווה ותורה אור. הנר שלי אצלך, אתה אחראי לי להדליק אותו, לשמור עליו. ונרך בידי, הנשמה שלך אצלי, שנאמר נר השם נשמת אדם. שמור על נרי, שמור על התורה, אני שמור על הנשמה, אני שמור אותך חי, אני שמור על החיים שלך. שכל אחד מאיתנו ידע רבותיי, שעות האלה לא שעות פשוטות, שעות של הכרעה גורלית גדולה, על חיים של הרבה יהודים, ועל הבתים שלהם ועל החיים של הילדים שלהם. על אנשים, נשים וטף, זקנים, צעירים, תינוקות, כולם. אנחנו צריכים להרגיש על זה אחריות לאומית. אחריות לאומית אמיתית. כל אחד מאיתנו הוא חייל בצבא השם. חובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחריב, חובל עולם של הג'יהד, חובל עולו של נסראללה, ינסר אותו אללה בקרוב אינשאללה, ימח אסמו, והחמאס, כל הזבל האלה, חיזבאללה, מזבאללה, כל המזבאללה הזאת. רבותיי, כל זה, רגע כממרה, בשנייה השם מוחק אותם, שנייה. מה? רק תשובה. לעשות תשובה, להתחזק בתורה, ביראת שמיים, בכמה שאפשר, במצוות, ואז ודאי רבותיי כולנו נזכה. בעזרת השם בקרוב לגאולה שלמה, שברור העולם יהיה בעזרת השם עם חיילינו, ישמור אותם מכל צרה וזוכה, מכל נגע ומחלה, כל אשר יעשו, כל פעילות שיעשו, יצליחו בדיוק מוחלט. כל טיל ירד בדיוק על המוח שלהם, על הרשעים האלה, שישנו ולא יקומו בעזרת השם דבר. בעזרת השם דבר, נראה בעזרת השם ישועות גדולות, שמשמור את כל עם ישראל בכל מקום שהם, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.